אני לקחתי את מילי לראשונה בלידה החמישית שלי. המצג של העובר היה עכוז ושמעתי שהיא יודעת לעשות תרגילים שמעודדים את העובר להגיע למצג הרצוי ללידה בעזרת השם. ומאז הייתה איתי בעוד 2 לידות. לא ויתרתי על הליווי, ראיתי שזה הפך לי את חוויית הלידה ליותר רגועה, והיא נותנת השראת ביטחון עם הידע הרב והניסיון שיש לה. בנוסף, מילי עברה הכשרה לסייע בשיקום רצפת האגן בשיטת גיארם, ובלידה השתמשתי במנשפית שמסייעת בזמן הצירים, בפרט ברגע הלידה, מזרז וממקד את המאמץ ועוזר ממש. אני מרגישה שזה שווה את ההוצאה, בפרט שיש החזרים, ובעיקר בגלל שהרוגע בלידה כל כך משמעותי ומשפיע על התהליך, וגם הידע הרב של מילי באמת יכול למנוע התערבויות מיותרות ולעשות את חוויית הלידה למשהו אחר, ופשוט לעשות חשק ללדת שוב ובשמחה.